שירי האליפויות, שלום דודי פטימר, מעניינים, טוב לראות לך שוב, שוב, שהיא בעיית חולם היום, הכל בסדר? יופי. שלום ענת אסתר חיטמן. שלום. מה שלומך? ואנחנו מדברים היום על שיר ירוק בעיניים. ספר לנו את הסיפור של השיר הזה. קודם כל זה אחד ההמנונים הנודעים של מכבי חיפה. הוא נכתב בעקבות האליפות של 93-94, זאת אומרת, הייתה תקופת זוהר, אתה יודע. רובן, הקבוצה של מכבי חיפה. האליפות, כן. ולמעשה, יש סיפור מעניין מאחורי השיר הזה, כי יוצר השיר הוא עוזי חיטמן, זיכרונו לברכה, הדוד שלה. כן. ולמעשה הוא לא אהב כל כך כדורגל, לא היה בעניינים של מכבי חיפה וכו'. בנעוריו הוא שיחק במכבי רמת גן, כדורסל. פנו אליו כשהאליפות כבר הייתה מובטחת של חיפה, והוא בהתחלה היסס אם ליצור שיר לנושא שהוא לא קרוב אליו, בסוף שכנעו אותו, עכשיו הוא צריך לשכנע את חיים משה, כי הוא עבד איתו על תודה, וחיים משה הוא בכלל אוהד של בני יהודה תל אביב. עכשיו לך תשכנע, אתה יודע. אוהד של בני יהודה, השיר שיש המכבי חיפה, על האליפות של מכבי חיפה, זה אומר אין כניסה לשכונה יותר. אז הוא זה היה לו את השם שלו. שכנע אותו, ונוצר אחד האימונים הגדולים של הקבוצה. ומהזווית של המשפחה? אני נכחתי במשחק האליפות ב-94 בקריית אליעזר. באמת? הלכתי עם עוזי, ואבא שלי, חיים. והיינו אורחי כבוד שם, ואחר כך הצטלמתי עם אלון מזרחי, ואייל ברקוביץ, ורובן עטר, יש לי תמונה עד היום. בבית, ממוזכרת. את אוהדת מכבי חיפה? כן, ממש, מופעת, עוקבת. מאז או גם לפני? אבא שלי אומר שאני כבר בגיל 5-6 כבר ממש אהדתי אותם, אבל אני ממש אומרת לאמונים ושיוצא מהם כמשחקים. אני היום מוזיקאית בפני, בזכות עצמך, יש לומר. כן. ואת זוכרת את השיר? בטח, מעל אותו בקסטה, אודיו, עוד היו קסטות. כן. שומעת את זה בלופ, עם הצעיפים, קופצת במיטה ו... בת כמה היית כשהשיר הזה? 8-9, משהו כזה. כי הוא באמת הפך להיות מין להיט כזה שכולם אוהבים. זאת אומרת, הוא שיר בפני עצמו, הוא לא משהו שיש לו רק... אני חושבת שזאת הגאונות של עוזי, אגב, שהוא כתב מלא המנונים. זאת אומרת, גם לספורט וגם באופן כללי. זה להיט, גם אם תוציא אותו מהקשר של מגרש הכדורגל. וזהו, זה שיר האמונה, וגם בימים הקשים, אחרי הפסד. קראתי אתמול וגם... קראתי בתחקיר שכתב ערוץ 2 גיא פלג היה מעורב. כן, מסתבר שהוא... בתהליך הזה. הוא זה ששכנע את עוזי ל... הוא הזמין את עוזי חיטמן. הוא הזמין את עוזי לקראת השיר. ולמעשה עוזי גם ב-2001 עשה את עוד המנון, הנה היא עולה. כאילו, מאז ההמנון, הזכה של המנון, כן, הוא נהיה מכור לחיפה. כן, זה הרבה. לא, אני לא יודע. לא, רק רציתי שידעו איזה שיר. יפי את זה בשביל. על קו הטלפון, חיים משה, ערב טוב לך. היה לו גדול לכם. האיש ששר את השיר הזה. קודם כל, בוא נתחיל מה שסיפר לנו דודי, שאתה בכלל אוהד בני יהודה. ספר לנו על הרגע הזה שעוזי חיטמן אומר לך, בוא תקליט את שיר האליפות של מכבי חיפה. עוזי פנה אליי להקליט את השיר, ואתה יודע, כאילו, היה לי קצת קשה, זה המון התלבטויות, אבל כיוון שאני רק אוהב ספורט ואני אוהב כדורגל, אני רוצה שתשחק טוב, שתנצח, ככה אני חושב. כן. וכשעוזי, מעבר, כשעוזי יתכונן לך, חד לפלאים. כן. אבל לא חששת שיחסו עליך האוהדים? לא, אוקיי, אז זאת אומרת יותר פחדת מעוזי חיטמן מאשר מהאוהדים בשכונה. אני לא פחדתי מאף אחד, אני הייתי זמר מקובל, פשוט בין הבולטים. בגלל זה עוזי הציע ליעקב שחר לקחת אותי. תספר לנו על הקלטת השיר, כי הרי הצטרפו אליך השחקנים של הקבוצה. זו החוויה הכי גדולה, שהשחקנים הצטרפו אליי לדואט, כן, בשיר הזה. ונתנו נפח על השיר. כן. ואני חושב שטקסט כזה, אני חושב שזה אחד האמנונים, יש הרבה גדולים של הכדורגל. אתה זוכר מי היו זמרים טובים שם? מי זמרים? מי היו זמרים טובים? שם טוב של שחקנים טובים, היו גם שרים ולא תפרנים. והשיר הזה באמת נהיה להיט מאוד גדול, מאוד מהר. היה קלאסיקה, זה לא נמחק. כן. זה שיר טוב ואין מה לעשות. אתה חושב שהיום יכול, מישהו יכול ליצור המנון כדורגל שיהפוך להיות כזה להיט?
אני מאמין שעבר המון מוכשרים, ואתה לא שידע לכתוב, אבל אחד יחיד ומיוחד, כמו הוא בזל, קשה למצוא. כן, כי היום גם יש... התחושה היא שהיום הרבה יותר קל להוציא שיר מאשר פעם, זאת אומרת, זו לא תחושה, זאת המציאות, ולכן בכל אליפות, בכל עלייה, יוצאים חמישה, שישה שירים לכל קבוצה, ובעצם שום דבר לא נדבק. טוב, זה לא אני קובע. כן, אבל... נשמח לשמוע את ההצעה. כן. אני לא יכול לשפוט. אני אתמול הייתי שופט עשה טעות, ופשוט נשארו מחר שחקנים. אני לא רוצה לעשות את הטעות הזאת. לא נוציא לך אדום. טוב, חיים משה, תודה רבה. בכל אופן, היה כיף לדבר איתך. טוב, כיף לדבר איתכם, ביי. תודה רבה. דיברנו כל כך הרבה על השיר. ענת, את עומדת לבצע אותו כאן, נכון? כן. זה לא בכורה, לא? 22 שנים אחרי שנכתב והוקלט לראשונה. יאה, גרסה פנסטרה. אני לא... בדרום אמריקה, ושכחתי מה רציתי להגיד ועל מה הכתבה היום. כן.